נסיעה משפחתית יכולה להיות ממש כיפית. מי רוצה לשמוע מוזיקה קלאסית? כדי שהנסיעה באמת תעבור בשלום, חשוב להקפיד על כמה כללים. טיגסט ואני, וגם דרור, הכנו סרט כדי שתוכלו להתכונן לנסיעה בטוחה. בנסיעה ארוכה נתכנן את המסלול כבר בבית. קודם ניסע ללונה פארק, ואז לך לקרח, אחר כך לתערוכת הדינוזאורים, ובסוף לדולפינים באילת. הכי חשוב, לתכנן נקודות עצירה בטוחות בדרך. למשל, תחנות דלק, חניונים, פארק הפנקייק. חשוב לארגן מראש דברים שכדאי לקחת לדרך. ולוודא שלא שכחנו שום דבר. במיוחד דברים שיפריעו לכם בנסיעה. כשנכנסים לרכב, להקפיד להיכנס תמיד, רק מהדלת שסמוכה למדרכה. אני מקדימה. עד גיל 13, מומלץ לשבת במושב האחורי, כדי להקטין את הסיכון לפגיעה במקרה של תאונת דרכים. חשוב לוודא שכל הדלתות נעולות, ולהקפיד לחגור נכון את כולם. את כללי החגירה אפשר לראות באתר. מסלול, פארק, הפונקי. יש! בזמן הנסיעה, נשמור על אווירה רגועה כדי לא להפריע לנהג. או לנהגת. להתרכז. אפשר גם לשחק משחקים שמתאימים לנסיעה, כמו ארץ עיר, או כן לא, שחור לבן. את אוהבת את המשחק הזה? כן. נפסלת. חשוב לזכור, כל נסיעה מסתיימת עם עצירת הרכב כשהירידה היא רק בצד של המדרכה. חובה שנזכור. להתחיל בנסיעה רק שכולם וכולן חגורים. מספר הנוסעים כמספר החגורות. ואסור להוציא ראש או יד מהחלון. עד גיל 10 מומלץ לשבת במושבי בטיחות שמותאמים לגיל, למשקל ולגובה. שתהיה לכולנו נסיעה נעימה ובטוחה. משפחה בתנועה בוחרת בדרך הבטוחה. זו אחריותנו, זה בידינו וזה אפשרי.